טוב, אז השיר שלנו קשור עם דברים פנימיים וגם קשור עם הגאולה, שזה הדבר הפנימי ביותר. מה זה גאולה? שנים באמת בין הדברים ובין מה שהבנתי פרטית וכל מה שהבין גם כללית, חשבנו שהגאולה תהיה רק דבר כללי. ולכן אם היו מבקשים לקדוש ברוך הוא גאולה פרטית, זה היה נראה לנו כמו בן אדם חיצוני. ואני זוכר אפילו שפעם אחת אמרתי שבעזרת השם נזכה לגאולה פרטית, וגם מזה נבוא לגאולה כללית. אז רב אחד זקן אמר לי, מה אתה מבקש גאולה פרטית? אלא צריך לבקש גאולה כללית לכל עם ישראל, ואז תהיה גאולה הפרטית של כל אחד ואחד. למעשה עם הזמן ועם המציאות העכשווית, מה שאנחנו חיים וחיים איזה יום יום, ובין מה שהבנו מהדיבורים של הרבי, כי הרי הכרזת הגאולה זה כבר הרבה זמן, אבל בהתחלה יכולנו לחשוב שגאולה זה דבר פתאומי שבא, תופס אותנו ועוזבים את הגלות. אבל אם חוזרים באמת אחורה ושומעים את הדיבורים, את השיחות של הרבי, רואים שהרבי אמר שאנחנו הדור האחרון של הגלות וראשון של הגאולה. אותה הדור ששני עניינים ביחד. ובהתחלה לא היה כל כך מובן לכל אחד שזה דבר כזה. אלא כל אחד חשב באמת שיהיה קודם כל גלות, ובחינה של סוף הגלות, הרבי אמר שאנחנו הדור של סוף הגלות לפי זה, ואחרי זה גאולה. אותה הדור אבל שעוברת מהגלות לגאולה. בין הדברים, במה שמתגלה בחיי יום יום, לא פספסנו את הגאולה, כמו שכמה חשבו באמת, אלא הגאולה נמצאת איתנו בחיי יום יום, היא נמצאת כאן, וביחד עם זה הגלות גם נמצאת. ולמה אנחנו צריכים את הגלות? מכיוון שכבר יש לנו את הגאולה, אנחנו נמצאים בימות המשיח, וכל יום רואים התגלות יותר, והבנה יותר, ואיך נגיד את זה, אפילו מאפנים את זה יותר, את העניין של הגאולה, פרטית וכללית. אז במה אנחנו צריכים את הגלות? אז הרבי נתן לנו הבנה פשוטה שהגלות היא הכלי של ההתגלות של הגאולה. אני אחזור. הגלות זה פשוט כלי להתגלות של הגאולה. בכל דבר אנחנו רגילים לראות שיש לנו כוס עם מים, כלי ואור, גוף ונשמה. גם הגאולה צריכה את הכלי שלה. הכלי של ההתגלות הגאולה, כמו שאני מתגלה על ידי הגוף שלי בתוך נשמה, כך הגאולה צריכה גם גוף. מה זה הגוף של הגאולה? זה הגלות. ולכן גולה, שזה גלות, עם א', שזה הנשמה של הגולה, זה הופך להיות גאולה. ואז אנחנו מבינים יותר מה שהתחיל ומה שממשיכים. ממשיכים את הגאולה בחיי יום יום, בבחינה כזאת שהגאולה נמצאת איתנו, מלווה אותנו, ואנחנו פשוט לא עזבנו גם את הגלות. למה? כי אנחנו כבר לא עוברים לשלב כזה של יציאת מצרים, שהייתה בבחינה כזאת יוצאים ממצרים לקראת מקום אחר, ארץ ישראל. לקראת גאולה שנמצאת איפה? בעוד מקום. בדור שלנו אנחנו צריכים להפוך את הגלות להיות גאולה. הגולה הופכת להיות גאולה מזה שהיא הופכת להיות הכלי של הגאולה. ויש לנו כבר דוגמה לזה בתוך הנשמה שלנו, במדרגות של הנשמה, של הנפש. יש לנו נפש אלוקית, נפש השכלית ונפש הבאמית. מלמטה למעלה, נפש הבאמית,
נפש השכלית ונפש האלוקית. הנפש השכלית היא המדרגה העליונה ביותר שקשור לנפש הבאמית, אבל היא גם שכלית. היא יכולה להזכיר כל מיני דבר, כל מיני דברים. והעניין של השכל זה להיות נפחד גם מהלב. מה שאין כן, הנפש הבאמית יש לה גם שכל משלה. אבל הנפש הבאמית, השכל שלה זה גם בהמיות. מה זה בהמה? הבהמה זה שהגוף והראש נמצאים באותה מדרגה. אז הנפש הבאמית זה סימן שאף על פי שהיא נפש, העניינים שלה קשורים עם הגוף לעולם. ומה רוצה הגוף? הגוף רוצה חומריות. כי כל אחד רוצה משהו. הפלא של הנפש הבאמית זה מכיוון שהיא גם נפש, ונפש זה אלוקות, וגם בהמה, אז מה הבחינה שלה? ובזה נבין יותר טוב מה זה גולה וגאולה. גולה הרי זה כמו נפש הבאמית, שזה בהמה, שכל הצורר שלה זה לעצמה. ככה נפש הבאמית, כל הצורר שלה זה לעצמה. הצורר זה גם עניין של כל התנועות. תנועה בנפש זה רצו. ההבדל בין רצון ורצו, זה שרצו זה בנוסף לרצון, דבר שנותן גם הילוך. הילוך חזק בנפש. והרצון הוא יכול להיות מובדל מן המציאות. אני רוצה דבר, אבל לא אכפת לי לתפוס את זה באמת. זה רצון מובדל מן המציאות. לכן יכול להיות שיש רצון שלא מביא את האדם לקראת ההישג של הדבר, המציאות של הדבר, התפיסה של הדבר, כוח שלא מביא לידי פועל. אין פעולה שיוצאת מהכוח הזה. אז הרצון זה דבר אחר. אלא שהרצון באמת הוא תנועה בנפש שמביא לאדם להשגה של דבר רוחני. בבחינת גשמיות אולי לא תופסים את הדבר, אבל ברוחניות מרגישים את הדבר. ולהרגיש דבר ברוחניות זה באמת לתפוס דבר. ולכן נפש הבאמית, המבנה שלה זה לא רק כלפי מטה, כלפי הגוף, כמו שהיינו יכולים לחשוב. ולקראת הגאולה, התהליך אולי זה היה לדחות את הנפש הבאמית ולזרוק אותה, כדי לקנות את הגאולה על ידי נפש השכלית, להיות כלי של נפש האלוקית. אבל רואים שבסוף התהליך, הנפש הבאמית נמצאת איתי. ולפעמים שהנפש הבאמית נמצאת במדרגה של שינה, אני מרגיש את עצמי בלי חיות. במילים אחרות, אם אין לי יצר הרע, פתאום אני כזה בן אדם שקט, בלי חיים. היצר הרע זה רע, אומר הרבי רש"ב, רק בציור שלו. היצר זה מה שמוביל את הבן אדם. לכן הנפש הבאמית זה יהיה הקורבן תודה שלנו. מה זה הקורבן תודה? מאיפה נביא את הקורבן תודה? איך שהיינו מגיעים לבית המקדש, אומר הרבי בליקוטי תורה, אבל לא בליקוטי תורה, אלא בבתי לגני, כן? הרבי אומר שמגיעים לבית המקדש, והנפש של היהודי יוצאת מן הגוף שלו, ונכנסת בתוך הקורבן, ואז איך שאני מעלה את הקורבן לשם, אני גם מעלה את הנפש הבאמית שלי. אני מקריב אדם כי יקריב מכם, קורבן להוויה, אני מקריב את עצמי, אני מקריב את הנשמה שלי, לא, נשמה זה אלוקות, אז מה אני מקריב? את הנפש הבאמית. לכן יש לי בהמה כדי להקריב אותה לקדוש ברוך הוא. אז ואמר כולם צדיקים היום, אז הצדיקים אין להם נפש הבאמית. לכן הצדיק, אין לצדיק צורר של בית המקדש ושל משכן. למי יש צורר למשכן? הרי לרשע שעשה דווקא עבירה. הצדיקים, המשכן ובית המקדש לא בנוי לצדיקים. כל האוהל מועד, כל
המזבח, כל התהליך של הקורבנות, כל זה בשביל הרשע. רשע וטוב לו, שעיקר אצלו זה טוב. אבל הוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, ומביא לקדוש ברוך הוא את הקורבן שלו, את הבהמיות שבו. אדם, כי יקריב מכם, הוא מקריב את עצמו. אני נותן לשם את הבהמיות שלי, ואז השם מעלה את זה. למה? כי הבהמה הזאת, נפש הבאמית, נמצאת בדם. בחמימות של אדם, אומר האדמו"ר הזקן בתניא, בחמימות של אדם יש את הנפש הבאמית. וזה מה שאני נותן לשם. השם לא אכפת לו מדם ולא מבהמה. אז מה הוא רוצה? הוא רוצה את החמימות של אדם. לכן הכהנים היו מעבירים את זה על ידי כלי שרת שלא יכולים לניר את זה על שולחן. הוא היה ככה בשפיץ בסוף. שחייבים לתת את זה לעוד אחד. למה? כי אם אדם עכשיו מתייבש, מתבייש, הוא מתייבש, מה קורה אצלו? אז הנשמה נתפסת בתוך אדם. ואז אי אפשר לזרוק את זה למזבח, כי אי אפשר להעלות את זה למעלה. לכן גם אצלי, תראה, אני גוף, אבל איך שאני מדבר עכשיו, זה לא הגוף שלי מדבר. אז הידיים אולי זה הגוף, כן? אבל מה מדבר באמת שאני מדבר? אז נגיד הנפש, איזה נפש? אז אם נגיד נפש האלוקית, נפש האלוקית היא למעלה מהגוף. למעלה מהתפיסה של העולם הזה, אז אולי הנפש השכלית, באמת אם אני משתמש מהשכל, עכשיו זה יותר נפש השכלית. והיא יכולה להיות כלי לנפש האלוקית, לשכל של נפש האלוקית. ומה קורה לבן אדם שעכשיו משתמש מהדיבור כדי להרוויח כסף, כדי למכור דברים? אז הוא לא משתמש מהנפש השכלית, אלא מהנפש הבאמית. אבל אם הוא טיפש, הוא לא יצליח למכור מה שהוא רוצה למכור, אז הוא גם צריך שכל. השכל של הנפש הבאמית זה השכל של חיי יום-יום. אצל הנהג אוטובוס, במקולת, וזה בחיים שלי. יכול להיות שיש אנשים שלא משתמשים בשכל של הנפש השכלית, אלא בחיי יום-יום רק בשכל של הנפש הבאמית. ומה ההבדל בין שכל של נפש הבאמית לשכל של נפש השכלית? הבאמית, השכל שלה, הוא רק רוצה להשכיל כדי להרוויח, כדי לתפוס, כדי לקבל. אני מכיר איזה מישהו, מה המישהו הזה יכול לתת לי בחיים? ואחרי זה נסביר יותר איך המבנה של הנפש הבאמית, הפסיקולוגיה שלה נגיד. עד עכשיו זה בסדר מה שאני אומר? אז המבנה הזה הוא פשוט מאוד. כדי להגיע לגאולה, אני צריך שיהיה לי כלי שיכול להיות גם כלי וגם מקור של אש. הגוף שלי בגאולה הופך להיות, איך נגיד את זה, אלא המשפיע הגדול של כל העולם. בגאולה אני כבר לא צריך לא חשמל, לא יודע מה, כל מיני דברים, בטריות, ולא נשמה אפילו. הגוף בעצמו יאיר אור כזה שאני לא צריך שום דבר. אני אוכל, אם צריך, לשים את האצבע על הקיר, וזה ידליק את כל המנורות. אני יכול לעוף באוויר, להיות על עננים או בלי עננים אפילו, בצד השני של העולם, רק עם היכולת של הגוף שלי בגאולה. כי הגוף אז יגלה שהוא למעלה מהנשמה. כי המקור של הגוף זה ממש עצמות. והעצמות זה הגילוי של הגאולה. הגאולה לא תהיה למעלה, לא תהיה בעולם הנשמות, אלא כאן למטה. ולכן הכל מתחיל והכל נגמר מהגוף. והממוצע בין הגוף לנפש האלוקית, זה דווקא הנפש הבאמית. אצל הצדיקים, אין להם נפש הבאמית. הפכו אותה להיות, לחזור למצב שלה, שזה נפש החיונית וטבעית. זה מה שיהיה לנו לעתיד לבוא, ואז גם לא יהיה לנו לעתיד לבוא היום, כן? לא לעתיד לבוא.
עולם הבא, חמים אמרו, עולם שכבר בא. זה לא עולם שמחכים שיבוא איזה יום. עולם שכבר בא, הוא כבר נמצא כאן. הסוד של כל הדברים האלה זה שאם הדבר לא נמצא, הוא לא יהיה אף פעם. מה שאומרים שאני זוכה בנשמה, בדוגמה בשאר הגלגולים של האריזל, כתוב, זכה יתיר, זה מבוסס על הזוהר, נפש, זכה יתיר, רוח, זכה יתיר, נשמה וכן הלאה, עד היחידה. אם הבן אדם מזכך את עצמו יותר, הוא זוכה לנפש, לשלמות של הנפש. אם הוא מזכר את עצמו יותר, הוא זוכה לשלמות של הרוח. אם הוא מזכר את עצמו עוד יותר, זוכה לשלמות של הנשמה. מה שלא ברור. כשהגאולה תגיע, פלא אלינו נפש בנו. כן, כן, זה מה שאני אומר, כן. אז מה צריך בית מקדש? שאלה טובה, אבל דקה, אני מסיים את המבנה ככה, נגיע למה שאת אומרת. ואז, איך יכול להיות שאומרים שהוא יקבל את כל זה? ויש לנו במסכת נידה, שם כתוב ששלושה שותפים באדם, כולם מכירים את זה, אלא שלעשות האדם, הילד הזה, צריך שלושה שותפים. אב, אם, הקדוש ברוך הוא. וכל אחד משפיע מה שהוא בעצם. אדם מזריע לובן שממנו כל הלבן שבגוף, מוח, והלבן שבעין, הלבן שבציפורניים גם זה בא מהאדם. אם, ההשפעה שלה, זה כל מה שנקרא אודם. אודם זה כל האדום. כל האדום שבגוף, אור ובשר. הקדוש ברוך הוא נותן בו רוח ונשמה. ועל זה שואלים, איך זה שהקדוש ברוך הוא נותן בו רוח ונשמה? מכיוון שהוא כבר נתן רוח ונשמה שבן אדם מגיע לעולם, איך אומרים בקבלה שרק על ידי עבודה, ולא בבת אחת, אלא כמה וכמה פעמים הוא חוזר בגלגולים עד שהוא זוכה להשלים את הנפש, ואחרי זה אז שהוא זוכה להשלים את הרוח וכן הלאה. אז איך זה שפה אומרים שמיד הוא מקבל את הכל? רוח ונשמה, שזה אפילו למעלה מנפש, אלא כי האמת יש לנו את כל הנשמה בשלמות שלה. ועל מה שמדברים כאן זה רק עניין של התגלות. כל אחד מאיתנו חייב לגלות את הכל. אם שואלים מי צריך לגלות את זה, הבן אדם, הגבר, האיש, צריך להתגלגל עד שישלים את כל המצוות וילמד את כל התורה. כך כתוב בהלכות תלמוד תורה של האדמו"ר הזקן. ושאלה על האישה, האישה שאינה חייבת לכל המצוות וללמוד את כל התורה, אז למה היא באה לעולם הזה? בין התשובות, התשובה החשובה ביותר זה כדי לעזור את בעלה. הוא לא יכול להגיע לזה בלי האישה. כי האישה ולא איש, כי האיש ולא אישה, שניהם הם בבחינת פלגי גופה. מה זה פלגי גופה? חצי גוף. חצי גוף, הרבי רש"ב שואל, איך זה חצי גוף? באמצע, בלחסון, איך חותכים את הבן אדם כדי שיהיה לו חצי גוף. אז הוא מביא תשובה שם. הוא אומר שפשוט זה להיות בכוח ולא בפועל. הבן אדם בלי אישה, האיש, הוא רק בכוח ולא יכול להיות בפועל. הוא יהיה חכם עצום, יהיה לו השגה עליונה ביותר. אבל לא יכול להצליח בחיים. האישה יכולה ללמוד את הכל, כל הסודות שבחסידות ובקבלה, אבל היא לא יכולה באמת לגשם את זה במדרגות של הנשמה. לא יכולה לעבור מהנפש לרוח ומהרוח לנשמה בלי האיש הזה. שהאיש הזה במיוחד זה החלק השני שבנשמה. שלה. החלק השני של הנשמה שלה זה בן אדם אחד ומיוחד שנמצא בעולם. והוא יכול עכשיו להתייחד איתה וביחד הם הופכים להיות איש אחד. כמו
כמו שכתוב בתורה, שאדם הראשון היה איש אחד, אבל זה היה אדם שכלול גם מאישה. לכן המילה אישה זה איש, שזה האיש שלה, כן? אז העניין הזה שאיש ואישה זכו שכינה ביניהם, זכו, השכינה ביניהם זה מדרגה שהם מתעלים בנשמה ממדרגה למדרגה למדרגה למדרגה. הנור המסעים מביא שאם אין לבן אדם התפעלות, הוא לא יכול להתעלות בנשמה שלו. למה הוא מביא את זה? כי בדור של הנמור האמצעי, אחרי הדור של הנמור הזקן, חשבו שאסור שיהיה התפעלות בכלל. למה? כי כל התהליך של הנמור הזקן ופתגם של הנמור הזקן, שלא יהיה התפעלות. אז הם חשבו שום התפעלות, אפילו לא בקודש. והנמור האמצעי אמר שלא, אם אין בכלל התפעלות, לא תהיה שום עלייה בנשמה. הבן אדם לא יעבור מהנפש לרוח ומהרוח לנשמה וכן הלאה. וגם אשתו לא יכולה לעלות איתו. אז מה זה התפעלות? שאומרים איש ואישה, בראש של רוב האנשים בעולם חושבים שאיש זה מואר ואישה זה מידות. האמת, במבנה של הנפש זה בכלל לא ככה. האיש זה דווקא מידות. חסד, גבורה, תפארת, נצר, עוד יסוד, זה האיש. והאישה זה המלכות. מלכות זה דיבור ומעשה. והעבודה שלהם זה להתעלות במדרגות שלהם, ולהגיע לחוכמה ובינה. ומה יש בבינה? בבינה יש כוח מיוחד שנקרא כוח ההתפעלות. ההתפעלות זה נמצא בבינה. זה נקרא המידות שבשכל. זה לא מידות, זה דומה למידות, וזה כוח ההתפעלות. זה הכוח הזה שיש באישה להגיד, וואי, איזה דבר, וואי, איזה שיעור, וואי, איזה... והאיש, ששואלים בן אדם, איך היה השיעור, וזה, ברוך השם, היה שיעור, תראה. מה, היה טוב, הרע, וזה, הסביר טוב, טוב, הוא למד את זה, אז הוא מסביר את זה. הוא לא מתפעל בקיצור. כדי שבן אדם יתפעל, צריך לעשות, לא יודע מה, צריך. פצצה אטומית, אולי הוא יתחיל להתפעל. אבל האישה, זה הבחינה שלה, זה הטבע שלה להתפעל כל הזמן. וואי, וואי, איזה נס. רצינו לצאת ומצאנו בייביסיטר. אז הבן אדם לא מתפעל, מה זה? יש לנו כמה בייביסיטר בטלפון. התקשחה ו... לא, אבל תראה... היא הייתה פנויה, וזה ממשו פלא, וזה. אז בן אדם לא מתפעל מזה, לא רואה. אז איך זה שהוא לא מתפעל? כי התפעלות זה לא מידות. התפעלות זה דבר שכלי. זה נמצא בבינה. אז יכולים לשאול, בהתחלת הניסויים, לפי מה שאמרתי עכשיו, אז האיש זה מידות, חסד, גבורה, תפארת, נצר, עוד יסוד, והאישה זה מלכות. לכן באמת, מי שבאמת נמצא בכוח ולא בפועל זה האיש. תראו בן אדם שהוא לא נשוי, יהיה חכם כמו שהוא רוצה, יהיה גאון אפילו. בגמרא לא כתוב רב, אלא רק מי שהוא נשוי. אם לא כתוב רב, סימן שהוא לא נשוי. אז בן אדם שהוא לא נשוי, הוא לא יכול להיות עכשיו, לא יודע, בן אדם שבונה... אימפריה, בוני עולמות, שום דבר. אז על ידי הנישואים, נישואים זה נשיאת ראש, הוא עובר מהכוח אל הפועל. וזה העיקר. לכן יש לו את הכל, אבל על מנת שהכל תהיה בפועל ממש, הוא צריך את האישה. וזה מאוד חשוב לדעת את זה. אז האישה נמצאת למטה, במבנה הזה של הספירות. המלכות זה רק למטה. הרבי גם נמצא למטה לפי זה. ודוד המלך גם. אז זה לא מקום רע. המטה הזה זה הממוצע בין עולם האצילות לעולמות הנפחדים, ראייה, יצירה, עשייה. והמטה הזה זה היכולת להביא את הכל לידי מעשה. אז רואים שבן אדם יש לו את הכל, באמת. יש לו מידות,
הוא לא מתפעל, הוא מתלהב במידות, הוא מרגיש, הוא רוצה לתת, הוא רוצה לקבל, הוא רוצה כל מיני דברים, אבל הוא לא מצליח שום דבר. אז שהוא מתחתן. ולהיות בן אדם נשוי, זה עבודה. אולי הבאתי את זה בשיעור הראשון שנתתי כאן, אבל לא יודעים מכל מי שנמצא כאן עכשיו, אלא שבן אדם, הייתי מכיר בן אדם שכל הזמן היה בוכה, אני לא מתחיל, אני לא מצליח, אני לא מתחיל בחיים שלי, אני לא מצליח להתחתן, אני עושה, הולך למפגשים וחוזר כזה, הוא לא מבין מה קורה אצלי וזה. וכל פעם שהייתי רואה אותו היה מתלונן ומבקש ברכות וזה, טוב. ויום אחד אני עוד הפעם רואה אותו, נו, מה קורה? משהו? מה הולך? אתה... אז אצלו היה מבחינה כזאת שהיה מאוד עייף. אמר לי, אני מאוד עייף. מאוד מאוד עייף. אני באמת צריך להתחתן כדי לנוח, כי אני מאוד מאוד עייף. אז אמרתי לו, טוב, אנחנו נעשה משהו. אתה הולך לנוח טוב, ושאתה מוכן לעבוד, אז אתה תלך לשידוך, ואז תתחתן בזאת השם. אז זהו, להגיד שבאמת נישואים זה לא מנוחה, זה עבודה. למה? כי אז באמת יש את ההתחלה, הקשר בין המידות, ליכולת ההתפתחות, לגילוי, למעשה. הדיבור, שזה האישה, זה התחלת המעשה. והמעשה בפועל זה בא ממנה. אז אומרים שפלגי גופה אצל האדם זה שהוא יקבל את המלכות שאין לו מלכות משלו. ופלגי גופה אצל האישה, היא מקבלת את המבנה של המידות של הבן אדם. וזה נעשתה כל הייחודים שבה חתונה, צריך לדעת את זה, שכל התהליך של החתונה, כן? איך שהבן אדם מגיע ושם עכשיו את הווילון הזה על הפנים של הקלה, והיא כבר לא רואה שום דבר עכשיו, זה מסוכן בשבילה. בחב"ד זה ככה, כן? יש גם את הזה שהוא שקוף, אבל פה זה אספקלריה שאינה מהירה בכלל. זה... ואז... היא נמצאת עכשיו כולה מאחורי הווילון. מה קורה? למה דבר כזה? אלא שיש הסבר פנימי מאוד יפה, שעכשיו, אם הסתכלתם, יש זמן, איך נגיד את זה, מיוחד ביותר. בכל החתונה, זה הזמן שכולם רואים, רוצים לראות את זה. ומסתכלים על זה, זה הזמן שאחרי שבוע שלא ראו אחד את השני, ואחרי יום של תענית, ויום של בלבול גדול, אחרי שבוע של בלבולים, כי להכין את החתונה זה לא דבר קל. ובסוף יש כל מיני עניינים שנכנסים בעניין. לפעמים הקלה לא יודעת בכלל אם היא רוצה להתחתן, ערב החתונה, היא כבר נמצאת במצב כזה, היא כבר לא רואה את מי שהולך להיות בעלה, שבוע היא לא רואה אותו. אז זה קשה אצלה בראש שלה לתפוס, אין לה דעת לזה גם. ואז לכן יש זמן מיוחד ביותר, זה הזמן שפתאום הוא רואה אותה, והיא עכשיו מסתכלת על מי שהולך להיות בעלה, ככה רואים אחד את השני, וכולם מסתכלים עכשיו. זה לא כזה... זה מאוד מעניין, כי זה מאוד פרטי, ואינטימיות כזאת שלא תהיה אף פעם יותר מלהיכנס איתם בחדר ייחוד אפילו. כי כבר הם אחרי החתונה. פה זה לפני החתונה ורואים אחד את השני ורואים בעיניים כזאת אהבה עצומה. אולי המשיכת לב שהרבי אומר שבעיקר צריך שיהיה משיכת לב. לפעמים לא יודעים אם יש באמת משיכת לב עד שרואים את העיניים שמסתכלים אחד על השני. ואז באמת יש כל העוצמה של משיכת לב, יותר מכל הסחטים והכתובים, רואים את זה וזה כל כך יפה. והסבר יש על העניין הזה שלא רק מסתכלים עכשיו על הגוף, אלא גם הנשמה שמאירה בגוף.
כי היופי האמיתי אצלנו זה לא רק היופי של הגוף, כי אז היה צריך למדוד את כל דבר. היינו שולחים עכשיו מדידה, כמו יש דבר כזה שמחפשים מישהו שעשה איזה דבר רע, כן? אז מוצאים עיניים כאלה, אף כזה, פה כזה, ומחליפים עד שמוצאים את הבן אדם. אה, זהו, זה מי שראיתם. טוב, אולי אינו יכולים לעשות כזה. אישה אומרת, אני רוצה אף כזה, עיניים כאלה, הפה, לא, לא, לא פה כזה. פה, בדיוק. ובסוף יוצא הפנים של הבן אדם שהיא רוצה, והוא אותו דבר. אבל רואים שזה לא יוצא כך. אף פעם. כי כל החלומות והציורים, זה בא מן הנפש הבאמית, ובסוף יש משהו שבא מלמעלה, זה הנשמה עצמה, שהיא צריכה להתבטאות ולהתגלות, ולכן היא נכנסת בתוך הגוף, וכל אחד מכיר את, מכיר את הנשמה של השני. האישה מכירה את הנשמה של בעלה, והאיש מכיר את הנשמה של אשתו. וזה מה שמסתכלים ומה שרואים. ואיך שראו את זה, איך שהאהבה נמצאת בכל העוצמה, ואף פעם לא תהיה כזה יפה כמו עכשיו, בזמן שהוא מסתכל עליה עכשיו, בזמן שלפני החתונה, מיד מה הוא עושה? הוא שם על זה וילון, שהיופי הזה יישאר פרטי עכשיו. ויישאר בבתים שלהם. וזה יהיה יופי שילווה אותם כל החיים. עכשיו בעיניים שלו אשתו תהיה יפה כמו זה. והיא מכיוון שהיא לא שמה, היא לא עושה שום דבר לגבי הבעל. לא אומרים לו תשים את הכובע לפנים או משהו. מכיוון שאצלו הוא לא שם שום דבר, ולא רק אצלה, אז יכול להיות שעם הזמן היא לא תמצא את בעלה כזה יפה לעולם. יום אחד היא רואה אותו יותר שמן, יום אחד זה יותר... אבל בשבילו היא תהיה כל הזמן האישה הכי יפה בעולם. למה? כי יש כזה בחינה מיוחדת. זה כמו עכשיו שלוקחים צילום, צ'ק, וזהו. מה שיש, יש. מה שנכנס מהתמונה זה מה שיש. כל זה להגיד לנו שזה לא סיפורי סבתא, רואים בחיים שיש משהו. למעלה ממה שמסבירים. סיפורי סבתא זה טוב, אבל... יש למעלה ממה שמסבירים. יש... נשמה בתור גוף שהיא מקרינה מעבר לגוף והיא משפיעה על ידי האנרגיה שלה. זה מאוד קשה להסביר, כי אני מדבר עכשיו, מי מדבר? הגוף? אני מתחתן עם מי? עם גוף? לא. אז יש עניין חשוב לדייק על זה ונעבור עליו, נמשיך עם זה, כי הגאולה זה גם חתונה גדולה של הקדוש ברוך הוא ועם ישראל. יש אהבה בצד הגוף. אהבה בצד הגוף זה אהבה של איש והבן. אבא והבן, אבא והבת, אמא והבת, אמא והבן. זה אהבה בצד הגוף. כי הילד זה כמו התגשמות של הגוף של אבא ואמא. כל התהליך של הולדה זה בא דווקא מן הגוף. אז איך שבן אדם אוהב את הילד שלו, זה אהבה בצד הגוף. יכולים להגיד שאפילו הוא לא יכול לשלוט על זה. זה למעלה מהדיבור בין האיש והילד, למעלה מהמסך הפחתי, למעלה מההתגלות האהבה. זה דבר כזה שלעולם יהיה מקום במוח של האיש, בשביל הילד. ויש כיסופים כל הזמן. הבן אדם שלא רואה את הילד, יש לו כיסופים. הילד שלא רואה את האבא או האמא, יש כיסופים. אותו דבר. לכן, המשל שלנו עם הקדוש ברוך הוא, זה העניין של אבא וילדים. כי כל הזמן יש כיסופים לראות את האבא, והוא גם נחשפה וגם קלטה נפשי. כסף, היהודי אוהב כסף בגלל זה, כי כסף זה לחשוף לדברים פנימיים. אבל אהבה בין איש לאישה זה אהבה בצד הנשמה. אהבה בצד הנשמה זה לא טבעי. אין שום טבע. יום אחד לא עובדים על ההתגלות של האהבה,
אין אור בבית, הכל חשוב. מה קורה? אין התגלות של אהבה, אין הרגשה של אהבה. זה מפריע לי וזה מפריע לי. האמת, יותר קל לחיות אולי שני חברים ביחד, מאשר איש ואישה. למה? כי איש יש לו את העולם שלו, אישה יש לה את העולם שלה. המקור של האיש זה מימין, מכל המבנה של הימין. המקור של האישה זה כל המבנה של השמאל. לא שמאלנית, אבל היא באה ממבנה כזה ש... אולי מלחמה פנימית שמאלני וימני בבית. אבל באמת, זה שני עולמות. איך באמת יכולים לחיות ביחד עכשיו? יש משהו שאומר לנו שכן. זה הגוף והנשמה שלנו. הגוף זה כמו אישה. כך מבואר בזוהר, כן? זה לא בגלל ש... והנשמה זה כמו איש. גם לאישה זה אותו דבר. הגוף של האישה זה אישה של האישה, והנשמה של האישה זה האיש שבאישה. ואז האחד משפיע בשני, והשני מקבל את האחד. אבל מה רואים? רואים הרבה פעמים שהגוף משפיע לנשמה. כשאני קם בבוקר, אם הייתי כמו בסרטים של היודאיקה, הייתי קם, רוצה ללכת לבית הכנסת, וזה כמו משוגע, לא רוצה לאכול אפילו שום דבר, לשתות שום דבר. להיות מהר, מניח תפילין, הקדוש ברוך הוא, איפה היית? טוב. ומכיוון שכתוב בשולחן ערוך שלמה אני קם? בגלל שהמלך עכשיו נמצא על יד המיטה שלי. ואם מלך נמצא, אתה ממשיך לישון? אז מיד אני קם בגלל שיש מלך עכשיו על יד המיטה שמסתכל. אבל האמת, זה לא כל כך מפחיל לי שהמלך נמצא. יכול להשבת, לעשות משהו, שישתי קוס, קפי או משהו, אני לוקר את השמיכה ויושן בצד השני. אז זה המציאות שלי בבוקר. וגם אני אומר לעצמי, כי אני מאוד חכם, אבל השם נמצא בכל מקום, מה זה משנה שהוא נמצא ליד המיטה? אז לא הייתי יכול לישון בלילה, כי גם המיטה זה השם, ונון מלבדו, הכל, כל החומר הזה זה השם, אז מה זה משנה? באמת, ככה, אז במקום שמה שאני לומד זה יעזור לי, זה מפחיע לי להיות בן אדם פשוט, תראה שמיים. אז רואים שהגוף יש לו השפעה מאוד חזקה, והנפש הבאמין מלווה את כל ההרגשות שבאים מן הגוף. מה הוא רוצה הגוף? הגוף הוא מבנה וחתיכת עצמות. עצמות זה לא גילוי, לא גילוי אלוקות. עצמות זה להיות, בלי שינויים. והגוף לא רוצה לשנות את עצמו, לא רוצה לעבוד על עצמו, לא רוצה לזכר את עצמו, לא רוצה שום דבר. אם הוא קם זה בגלל שהוא רוצה לשתות, בגלל שהוא צריך לרוץ לשירותים, אז הוא קם במהירות. זה הגוף. ואם הוא נותן נשיקה לבן שלו, זה בגלל שהוא אוהב אותו. והוא צריך את ההרגשה של הגוף השני גם. אבל לגבי איש ואישה, למה שהגוף יתבטל לשני? שהוא רוצה שהוא יעבוד, הוא רוצה שיהיה בן אדם נחמד, הוא רוצה שיעשה את זה, זה, זה. לזרוק זבל, לקנות דברים לבית, תקנה לי עוד זה, משהו לשים על היד, על הצבא. מה אכפת לו לגוף שלי, שהשני רוצה זה וזה וזה וזה, והוא רוצה שאני אעבור מהבוקר עד הלילה כמו משוגע, בשביל קצת כסף. בשביל מה? כדי שנזכה עם הכסף לנוער בסוף, קצת. אז אני הולך ונח מלכתחילה, וזהו. בצד הגוף זה הרגשה. אבל רואים שבאמת, הגוף של האישה יש לה את הצורך שלו, והאישה בנפש שלה יש לה את הצורך שלה. כי לא רק הגוף, אלא גם הנפש הבאמין מלווה את הגוף. והנפש הבאמין מכיוון שהיא יותר מהגוף, בצד הרצו שלה, ובצד הרצון שלה, אז היא רוצה דברים
נמצאים בהפחדה עם הגוף. פתאום היא רוצה לנסוע בעבר השני של העולם, להגיע לרבי ב-770 בניו יורק. הגוף, מה, הוא רוצה כל העייפות הזאת, להיות שם, ומה יהיה? מלא אנשים, אלפים אנשים, כן, רצים ומגיעים לבית הכנסת, אין אוויר, וכל אחד על השני, ככה, בשבת אי אפשר למצוא שום סידור, כל אחד לוקח את הסידור של השני ביד. למה שאני אלך לשם? מה יש? אז הגוף זה פשוט לעולם נשאר גוף. כי עצמות נמצאת בתוך הגוף הזה, ובתוך כל דבר, ועצמות לא רוצה להשתנות. אז איך יהיה גילוי העצמות? צריך שיהיה בין העצמות לנפש האלוקית איזה אש. וזה כל הסוד של הנפש הבאמית. הנפש הבאמית מגיעה, ההתחלה שלה זה הנפש האלוקית האמת. וכמו נפילה של הנפש האלוקית, הנפש הבאמית בחיבור עם הגוף, היא נמצאת במצב של נפש הבאמית. הרבי רש"ב כותב את זה. שהתחתית העליון של הנפש הבאמית זה נפש האלוקית. התחתית, התחתון זה נפש הבאמית. אז מה קורה? מה קורה מן הקצה לקצה? אלא שהחלק הזה, מכיוון שהתלבש בתוך הגוף והגוף קנה את זה, ומכיוון שבתוך הגוף יש כוח העצמות, הנפש האלוקית, התחתית שלה, הופך להיות נפש הבאמית. אז זה נפילה עצומה. זה היה צריך להיות נפש החיונית, מי שמחבר בין אלוקות לגוף. ולכן השם נותן עזר באמצע, וזה נפש השכלית. כנגדו. זה נפש השכלית, שהעבודה של הנפש השכלית זה לתרגם את כל הרצונות של הנפש האלוקית בשפה של הנפש הבאמית. וזה להיות בין זה לזה. זה כמו מה שהרבי מבקש מאיתנו, שיהיה לנו משפיע. מה המשפיע עושה? הוא עושה את העבודה של הנפש השכלית. שמתרגם מה שרוצה הנפש האלוקית בשביל הנפש הבאמית והגוף. אבל אם הבן אדם הוא מספיק שכלי, הוא גם יכול לעצמו לתרגם. לא כל הזמן צריך ללכת למשפיע. הרבי אומר שאפילו יש דברים שמסתדרים אם בן אדם יש לו חברים, חסידים. הוא מדבר איתם, ועל ידי הדיבור, אז כמו שלומדים גמרא, כשלומדים תורה, אז עקה ובתישה זה נקרא. אחד אומר לבן והשני אומר שחור. בסוף יוצא אפור. הפוך, איך אומר? הפוך על הפוך. אז יוצא משהו אחר. המשהו אחר הזה, זה דבר שלא חשבתי על זה. או שבא באמת לחזק אותי במה שחשבתי. וזה על ידי חברים דווקא. כי לא כל דבר צריך משפיע. ובין הדברים, המשפיע זה גם בן אדם. ובדור שלנו אנחנו רואים במציאות שאין צדיקים אז. המשפיע שלי והרבי, איך שמביא את השיחה הזאת, בין הדברים, הוא רבי צוחק. שהוא אומר שבאמת הרב צריך להיות כמו מלאך השם צבקות. איפה נמצא משפיע כזה? אז אולי פעם היו כאלה. בדור שלנו אני רואה את היצר הרע גם במשפיע הזה. ויש מלחמה בין המשפיעים גם. מי שיותר משפיע ליותר אנשים. אז מה עושים? אולי לא יודעים את זה, אבל אני יודע את זה. אז איזה משפיע אני אקח? אז פשוט שבן אדם יעזור לי בחיים, זה יהיה המשפיע שלי. אומרים שהיא קצת גבוה ממי שמבקש את המשפיע. המשפיע האבסולוטי זה הרבי מלך משיח בוודאי. אז אני יודע שזה נשמה של הצילות או למעלה מהצילות, וזה נשיא הדור, והוא כלול מכל הנשיא הדור של כל הדורות, והוא משיח של הדור, והוא משיח בכלל, אז הוא לא יכול לטעות במה שהוא אומר לי. אבל המשפיעה, אם אני אומר לו את זה, ולא אמרתי לו את זה, אולי... אז האמת זה בין הבעיות שבדור שלנו, לקחת הסוף הגלות, שהיא לא גלות שהופכת להיות כלי לגאולה.
טוב, האם זה מובן כל שהסברתי עד עכשיו? בין הדברים דיברתי על הזוג גם, שזה דבר מאוד חשוב. אני רוצה קצת להגיד על זה שאנחנו, מזה שאנחנו, אני מקליט את זה ביוטיוב, יכולים לראות את זה עוד הפעם, כן? יהיו עוד אלפים אנשים כמו כאן, כן? בדור שלנו, מכיוון שאנחנו דור שצריכים, בן אדם הפרטי צריך לקבל את הגאולה, וכל המצוות וכל העניינים וכל השליחויות היום זה רק לקבל פני מה שצדקנו. אז איך אני אקבל את פני מה שצדקנו? על ידי זה שאני מרגיש גאולה בפני, בעצמי, בתוך תוכי, בנשמתי, בנפש הבעמית שלי. ובסוגריים, למה אני צריך נפש הבעמית? כדי להביא את הקורבן תודה של הקדוש ברוך הוא. אולי כל הקורבנות יתבטלו, כתוב. אולי יישאר לנו קורבן פסח. כי זה קורבן שנוכל, אז אנחנו מבינים את זה. וכל הקורבנות, כל התהליך של בית המקדש, יש הבנה ברמב״ם שכל הקורבנות יתבטלו חוץ מהקורבן תודה. להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. אבל הקורבן תודה הזה צריך את הנפש הבעמית שלי. אני אקריב בלשון קירוב את הנפש הבעמית שלי לקדוש ברוך הוא, וזהו. בגאולה הרבי אומר יהיה לנו אז רק נפש הטבעית ונפש האלוקית. ולא תהיה נפש השכלית, כי לא צריך ממוצע כבר. הגוף יהיה נעלה מן הנשמה, אז הוא לא צריך עכשיו שיהיה מי שייתן לו הבנה והשגה באלוקות. אז מה קורה אצלי במבנה שלי לקראת הגאולה? אני צריך להגיע לגאולה הפרטית שלי. ולכן בדור שלנו הרבה אנשים מבקשים להרגיש טוב. להרגיש טוב, מדברים על פסיכולוגיה, מדברים על מודעות עצמית, להרגיש טוב, אני רוצה להיות טוב בגוף שלי, אני רוצה אושר. באמת, נכון? אושר ואושר. וכל הבחינות. וזה לא בעיה. פעם מי שהיה מבקש לעצמו כל מיני דברים כאלה, בתניה זה היה נראה בן אדם שהוא ערב רב. הוא רוצה רק טוב, טוב, זה ערב רב. עכשיו יהודי צריך לבקש טוב, וזה לא יהודי שהוא לא יודע מה. חשב ורע לו, לא. לפי הראייה של הרבי, עיני העדה, שזה הרבי של הדור שלנו, אנחנו כולנו צדיקים. ועמך כולם צדיקים, ומה שהצדיק גוזר, השם מקיים. אנחנו צריכים כל אחד לגזור עלינו רק דברים טובים, ולהאמין שאנחנו באמת צדיק גמור. אולי לא צדיק גמור כמו פעם, יותר גמור מצדיק אולי, אבל צדיק, באמת. והצדיק הזה לא צריך להתבייש להיות צדיק. אפילו שמדי פעם נראה שאנחנו ככה בסר הדעת עושים עבירות קטנות, אני עדיין נשאר צדיק, כי הרבי רואה את היהודי של הדור שלנו, הוא צדיק גמור. ומאיך כולם צדיקים, אז אנחנו צריכים לגזור. גזירה אמיתית, והשם מקיים את זה, שיהיה לי, כל אחד יגיד על עצמו, שיהיה לי גאולה פרטית. הבן אדם יתחתן, אני נשוי, כן? הבן אדם יתחתן, האישה מתחתנת, משפחה טובה, הרבה ילדים, הרבה שפע, ברכה והצלחה, כל העניינים של בני, מה המשך? צריך לגזור, נו? גזירות טובות, באמת. ולא לחשוב שיהיה איזה צדיק בצד שיגיע, ככה צדיק נסתר, שהוא אפילו כזה נסתר, שהוא לא יודע לעצמו שהוא צדיק. לא, אנחנו יודעים שאנחנו צדיקים. בני חיי ומזוני רוויחי. ברווח גדול, הרבה שפע, לכל אחד מאיתנו. וזה לא בושה ולא צריך לחשוב שאולי אני לא יודע להשתמש מזה. יש הרבה מצוות, יש הרבה מה לעשות, יש הרבה ספרים שצריך עוד להוציא לאור, הרבה עניינים, הרבה מה לתת לכל אחד ולהפוך את העולם כולו. כל הגולה להיות כלי לגאולה, ולכן יש מה לעשות עם הכסף הזה, וכסף זה כיסופים, ולכן צריך
שיהיה לנו רק הטוב והנראה והנגלה כפשוטו ממש, כן? כל זה, זה הרגשה חדשה בעם ישראל. שהיום אנחנו רוצים להרגיש טוב ולהיות טוב, אז זה לא דבר שהוא נקרא עכשיו אגואיסט, נפש הבעמית, ודבר רע. הנפש הבעמית כתוב בתניה שהאש שלה בא ומתקלל בנפש האלוקית. סימן שהנפש האלוקית אין לה את כל הרצון הזה. היא לא רוצה מן העולם הזה, היא לא רוצה לאכול טוב, היא לא רוצה עשירות, היא לא רוצה... אפילו ילדים זה ספק אם היא רוצה ילדים. אז לכן, מאיפה כל דבר יגיע? רק מהנפש הבעמית. האש של הנפש הבעמית יביא אש, כן? יסחוף את המים של הנפש האלוקית, הביטול שלה, ויביא התגלות. יהיה התגלות של גאולה בעולם הזה. אם זה היה גאולה בעולמות עליונים, בגן עדן העליון, אז לא היינו צריכים עדיין בדור שלנו את הנפש הבעמית. ודווקא בדור שלנו שצריכים את הגאולה כאן למטה, אני צריך את הנפש הבעמית. ולכן שאני רואה את עצמי ש... היה פתגם, שמעתי מהרב גזבור, הרב... הרב גזבור אמר שיש פתגם חסידי. בזמן של אדמור הזקן, היו אומרים, עבדתי שנים ונשארתי אותה בהמה. טוב. אז מה נגיד? בגלל זה אני לא אזכה לקבל גאולה? כן, אני אקבל גאולה. ובזכות הבהמה הזאת, בהמה רבה אולי, המלכות של הצילון נקל בהמה רבה. אז בהמה או חיה, נפש הבעמית זה יכולת של אש. ותחשבו קצת, נוציא מהבן אדם את האש הזה. עכשיו אני אביא את כל מה שאמרתי עכשיו בלי אש, שיהיה ככה... כל אחד היה... אלא אז רק על ידי אש, שזה דבר פנימי שמעניין אותי, ואז יכול לעניין לשני גם. מה מחכים הרוצים? כשאני מגיע לשיעור, אני רוצה חיות. מה החיים שלנו, מה הבעיה שבחיי יום-יום? זה שאין לי חיות. אומרים בחסידות שבן אדם שחי, איך יודעים שהוא חי? אז במבנה הפרטי של העולם נגיד שבגלל שהוא זז. אבל בחסידות אומרים לו, מכיוון שהוא יכול לתת חיות לשני, אז יודעים שהוא חי. חי לחיות זה חי בחסידות. אם אני חי רק בשבילי, אני לא חסיד חבד. אני לא יודע. אני חסיד של, לא יודע, של הבא שלי או של האמא שלי, יכול להיות. אבל חסיד חבד זה אחד שחי ומעביר עלה את החיות שלו. מחיה את השני. וזה סימן שאני חי. אם לא יכולים לחשוב שהוא מת הבן אדם הזה. אבל הוא עובד את השם, הוא מתפלל, הוא לומד, אוכל, שותה, הוא עושה את הכל. למה נראה שהוא מת? כי הוא לא מעביר עליי את החיות שלו. אז חסיד חב"ד זה אחד שמעביר עליו. את האש שלו, של הנפש הבעמית, לא מתבייש לתת לשני. מה, אתה נותן לי נפש הבעמית? אתה לא מתבייש? זה אתה נותן לי? אז קח קצת מן הנפש הבעמית שלי, אבל תשתמש מהאש הזה, ותחיה גם, ותן גם לשני, וכך מעבירים את האש. למה זה לא אש של נפש אלוקית? כי הנפש אלוקית אין לה אש, היא רק מים. היסוד האש שלה היא כל כך קטן שלא מרגישים אותו. כן, יש את הרבה יסודות. יש את המבנה הזה, הכל כלול מהכל. לעולם יש, כן. יש, בהתחלת התניה שהוא מברא את זה בנפש הבעמית, אז מבינים שזה אותו דבר גם בנפש האלוקית. ואחרי זה יש הרבה מאמרים שמסבירים את זה, כן? הרבי רייץ מביא שהנפש האלוקית, האש שלה לא נמצא בהתגלות. אלא קונים אותו רק על ידי הנפש הבעמית דווקא. והתניה מביא את זה לתהליך. לכן כל התהליך של התניה זה להעביר עלה שהיא התקללות של הנפש הבעמית בתוך הנפש האלוקית. על ידי האש הזה.
כי האש, מה רואים? שהוא מאוד באמת רוחני, זה לא כוח כזה, שמסתכלים על האש, זה משהו מיוחד. זה לא פיזי באמת, כמו לא יודע מה. זה חומר שאוכל את כל החומרים. כן? תופס דבר ואוכל אותו. ולכן בבית המקדש היה הרבה אש. אש מלמטה ואש שיורד מלמעלה. בבית המקדש השני, האש שלמעלה בצורה של אריה, לא יורד כבר. יש רק את האש שלמטה. בחיים שלנו היום, יש רק את האש שבפנים. הוא לא אפילו למטה בגילוי, הוא רק בפנים. ואני חייב להיות בית המקדש. הגוף שלי, בשביל האש של המזבח שנמצא בפנים. ואז מי אוכל את הבהמות? אני... לכן באמת היום יכולים לאכול כל יום בשר. פעם בכתובים של הקבלה והנהגה על פי הקבלה, היה אסור לאכול כל יום בשר. היו אוכלים רק בשבת. למה? כי בבשר מתגלגלים רשעים. בדג, למה מתחילים את ה... ככה מביא אדמו"ר הזקן, הרבי מביא את זה גם, מאמר של חנוכת הבית, אלא ש... למה אוכלים דג לפני הבשר? רואים את זה בשבת. כי הדג, בתוך הדג יש גלגולים של צדיקים. על ידי זה שאני אוכל דג, צדיק נכנס בי, ואז אני יכול לברר את הבשר שאני הולך לאכול. למה? ובתוך הבשר יש גלגולים של רשעים. והעוף זה גלגולים של בנונים. בישראל יש הרבה עוף, כן? אוכלים הרבה עופות. שנוסעים לרבים בזמן... ותשחי, אוכלים רק את העופות של הכפרה. אז רואים שאלווי בינוני זה נגמר, נמאס לי מהבינוני בסוף. למה היום מותר לאכול? כי אנחנו ועמך כולם צדיקים. מכיוון שאנחנו צדיקים, וכך הרבי רואה אותנו צדיקים, לא צריך לפחד לאכול בשר ולקחת מהבשר הזה חיות. ובין הדברים, זה מכיוון ש... אחרי החורבן הבית, חשבו שהיין והבשר צריך גם למחוק את זה מהחיים של היהודים. למה? כי הבשר הרי זה משל לקורבנות. ואין קורבנות, אין בשר. והיין זה ניסור היין. ובאמת היו חכמים שרצו להביא גזרה, לא רק על העניין שאסור להיות בשמחה, ויגלי צחוק פינוז היה רק בגאולה, נכון? היום ברוך השם הגענו לזה שיכולים לצחוק קצת. אבל פעם ביהדות זה היה, לכן הגברים עדיין בשחור או כזה. למה? בגלל בית המקדש שנחב. אבל מכיוון שאנחנו נמצאים קרובים ביותר, דקה לפני בית המקדש השלישי, אז אנחנו יכולים להיות בעניין של יגלי צחוק פינוז, וגם יכולים לאכול בשר ולשתות יין. היין, האישה לא צריכה לשתות יין כל כך. כי כתוב ששרה, התיקון של אדם הראשון, מי עשתה את זה? נועה רצה לעשות את זה. אומרים שהפחי עץ הדעת טוב ורע, זה היה גפן. בין הבנות, יש כמה הבנות בזה. והגפן, עושים מזה יין. איך עושים יין? שמים, אני לוקח ענבים, אני שם אחד על השני, ככה, כן? אפילו בתוך כלי, לא אכפת איזה כלי. אם זה עד, זה ייתן יותר טעם, אבל... אני משאיר את זה וזהו, לא צריך לעשות שום דבר. כל אחד דוחק את השני, הכובד של העליון על התחתון, מזה לאט לאט יוצא מהחומר שנמצא על הענבים, יוצא יין. אז רואים שבאמת, היין הוא אפילו לא כמו... הזית, שצריך באמת את הבטישה הזאת. היין בקלות מוציא מה שיש לו בבטן. הנביא מוציאים בקלות ממה שיש להם בבטן. אומרים שיש שני סוגים של יין. והיין זה נמשל לבינה, והבינה זה המדרגה של האישה.
כי התחנלו כזה שאיש